أنا إبراهيم السوري، صياد من جيل صفر. هنا كنت أهرب من المدرسة وأجي على المينا على البحر، بحب الصيد. أبوي كان يصرخ علي يقول لي لا روح اتعلم، بس ما ردتش عليه، بحب البحر كثير. أنا كل عيلتي، إخوالي وعمامي، إخوات أبوي وأبوي، كلهم صيادين، وسيدي صياد وسيد وأبو سيدي صياد كمان. أنا عندي كمان ولدين، يعني مية تطلعهم صيادين، بس خايف أجيبهم لش فيش رزق هنا، بالمرة بكفيش. كل صياد هنا مجبور يجي له كمان شغلة. من أول كنا نسترزق كان الإشي يكفي، هلا بعد ما الجرافات ووزارة الزراعة واليروكيم هدول وقفوا ضد الصيادين صار الإشي صعب كتير. وفي لسه إحنا بنطلع على البلد في شباب أولاد صغار اللي بروحوا بسرقوا وبروحوا بخدوهم يبيعوا سموم وبخدوهم يشكوا العالم. إحنا بناخد الشباب هدول أولاد صغار منجيبهم على المينا وبنعملهم شكوم هين بالمينا، مندربلنا عليهم هنا، عشان هذا الجيل اذا سبناه بالشارع بخرب الشارع، يا بده يصير حرامي، يا بده يصير تيرورست، يا بعرفش ايش بده يصير، نركومان. فانا بدي يتغير بالمينا، بدي يفتحوا مجال لاهل البلد اللي بدهم يصيروا صيادين ينزلوا على المينا. هلا اذا اهل البلد واحد من الشباب هدول بده يطلع رخصه، لازم احارب نص الدول عشان طلع له رخصه؟ ليش ولد بدل ما يروح على البشع، بدل ما يروح على المشاكل، ما ناخذه هين، ساعدونا. اسمي مرام، خرجت جديد من الثانويه، عمري 18 سنه. من وانا صغيره بترك للسياسه، بفكر فكر سياسي. أهم إنجاز كان بحياتي إنه السنة هاي أول مرة بكون باللجنة المركزية للشباب الشيوعية. ومن نقطة البداية إنه بلشت أناضل بالسحر النضال هيك قبل 8 سنين بالضبط. كان في عنا تف هريسة بالميربيسات بالدار، فمن هاي النقطة عرفت شو قضية المواطن العربي بإسرائيل الداخل، إنه شو إحنا من ناضل. من هون بلشت أشتغل، طموحاتي أكون عضو كنيسة وعم بشتغل على هذا الاشي، انه في عندي طموحات وعندي طريق وكذبة كل اشي بدي اعمله. وصح في دعم من سيدي وعيلتي وشبيبة، اول مرة عرفت انا حالي كفكر سياسي صاروا يضحكوا علي، انت ايش بتعمل اصلا؟ صف 12 صاروا عن جد يفهموني، يقولوا لي انت معك حق بشيء، وصار في اكتر توعية. يعني ولا واحد بيريد مستقبل بشع، يعني كله حروبات كله قتل. مش لازم دايما يزلونا اليهود، يعني انه انت عربي مصري، اخ انت عربي هيك، فلازم نغير حالنا انه احنا العرب بيطلع منا شيء. الشباب والصبايا وين ما كنتوا بلشوا اطلعوا فكركم انه في اشياء هون لازم نغيرها بالمجتمع العربي وهون بالدوله. عماد قرايس من نصرت، بين 26. أنا يوعد برلمنتاري של חבר הכנסת ג'בארין בשמה משותפת חדש. אני סיימתי תואר שני רק עכשיו לפני כמה חודשים באוניברסיטת חיפה בתחום לקויות למידה ופיתוח מנהיגות חינוכית. אני סיימתי תואר ראשון בחינוך, תואר שני בחינוך, ואני בטח שאני גם אסיים גם תואר שלישי בחינוך. ואני מאמין שהחינוך הוא עבודה חברתית ותרבותית, ואי אפשר לשנות את המצב הקיים והמצב הנוכחי של החברה הערבית בעיקר בלי עבודה פוליטית גם, כי חלק מההחלטות, רוב ההחלטות הקשורות לתרבות הערבית, לחינוך הערבי, זה פוליטיקה, לצערי הרב זה פוליטיקה. הדבר הכי חשוב שצריך לשנות במערכת החינוך, שהתלמיד הערבי לא לומד על עצמו, לא לומד על חברתו, לא לומד על התרבות שלו. בבית ספר שלי פשוט למדתי תנ"ך, למדתי על השואה, למדתי איך הוקמה מדינת ישראל, ופשוט לצערי הרב לא למדתי על הנכבה שהייתה ב-48, שזה חלק עיקרי מהזיכרון הקולקטיבי שלי, שזה גם עיצב את הזהות שלי. לא למדתי על היישוב שלי. אני מאמין שאנחנו הערבים והיהודים כאחד, אנחנו קורבנות הפוליטיקה במדינה הזו. לכן אף אחד לא בחר להיות גזען במדינה הזאת, אבל בסוף אנחנו גדלנו בסביבה פוליטית מאוד מסיתה, מאוד אלימה. קוראים לי ג'וזף שיבלי, אני דור רביעי למשפחת דייגים, אני ערבי נוצרי, נשוי פלוס 2, וגר ביפו ונולדתי ביפו. אנחנו 3 אחים,
שגדלנו לאבא דייג. כל אחד רכש לעצמו ספינה בנפרד וכדי לפתוח בית ולהתחתן ולגדל ילדים. ועם השנים ענף הדייג קרס, והגענו למצב היום שכמה שנים לא היה לנו מה להתפרנס, וניסינו לעבוד בחוץ, ודייג שאתה מוציא אותו מהמים הוא מתחיל להיות גוסס. אנשי הנדלן מנסים לדחוק אותנו לפינות, לקחת לנו את המחסנים, את הרציפים, והפכו את הנמל שלנו למין נדלן, לטיילת, לתפורה, בוא נגיד ככה. הם רוצים להפוך את הסירות דייג ממש תפורה. הילדים שלי קטנים, הבת שלי בת 7 והבן שלי הוא בן 1.5 שנה, אבל כן, אני לוקח אותם איתי לסיבוב בים ואני נותן להם לנשום מזה ים. הילדים שלי גם אוהבים את זה, אבל דור חמישי לדייג, אני לא חושב שזה יהיה, לצערי. אבל תמיד הם ינשמו את הים ואת הסירות ואת הנמל עצמו. אי אפשר להפריד אותנו מהנמל. קוראים לי מרסל שיבלי. אבא לחמישה ילדים, יליד תל אביב. אני נהייתי דייג בנמל יפו. העבודה בדייג לפרנסה הייתה בזמנים של שנות ה-70 עד 80, אפשר להגיד. אחרי זה הכל נעלם, התחיל לאט לאט בהדרגה לרדת. הילדים שלי, אחרי הבית ספר, לימדתי אותם קצת בדייג בחופשות, היו עולים איתי לדוג, לפי הגיל שלהם אמנם. היו עוד נערים. ולמדו, חלק למד, חלק היה עובד בחוץ, והתאקלמו בדייג, שלושה ילדים התאקלמו בדייג. זה כמו אחד שלוקח סמים, הוא לא יכול לעזוב את הים, זהו, נשאר כל החיים שלו בים. מי שיכול לשרוד, יכול, אבל בשביל פרנסה זה לא, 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 זה לא טוב, אני לא מציע לאף אבא. הממשלה התחלפה, איך שאומרים. היו קודם ממשלות אחרות שדאגו לנו קצת, עכשיו באו ממשלות יותר חזקות, אנשים גדולים, בעלי עסקים, בעלי זה, הם לקחו את כל הנמל פה. גם העירייה לקחה את הנמל. ויש אנשים שקונים נכסים פה, בתוך הנמל. ואותנו, אנחנו הקטנים האלה, לא יכולים לעשות כלום נגדם. רוצים לנשול אותנו מפה, להוציא אותנו. הם לא רוצים להשאיר אותנו פה. הם רק מדברים לפניך, כן, אתם הפרחים של הנמל, אומרים לנו, אתם הפרח של הנמל, אבל זה לא נכון. אנחנו מרגישים, סוגרים עלינו לאט לאט. הם רוצים להוציא אותנו מהחסנים, הם רוצים להוציא אותנו מהרציפים, עשו גדרות פה. מה לא עושים? סככה, סככה בשביל לשבת, לתפור, אין לנו, פה בתוך הנמל הזה. קוראים לי עבד כרים שעיף, ואני מוכר בשם אבו יאסין. אני עובד רשות העתיקות, אני מירושלים, שכונת שועפאט, איפה אבו חדיר, מוחמד אבו חדיר, איפה סין נחטף, נהרג. אני בן 65, ויש לי 4 ילדים, 3 בנות וילד, כולם נשואים. יש לי 16 נכדים ונכדות. אני באמת, אני התחלתי לעבוד ברשות העתיקות ב-2003. היינו עובדים עם רשות העתיקות ישר, אבל היינו עובדים 9 חודשים, מבטלים אותנו ומקבלים כל הזכויות. 3 חודשים חותמים בלשכת העבודה, ואחר כך היו אוספים אותנו מחדש. אחרי זה אמרו, אתם עובדים עם הקבלן. ב-2008 הם ביטלו אותנו בלי שום סיבה. 53 פועלים. אמרו, כל פועל, הוא עבד מעל 9 חודשים, שילך הביתה. בלי מכתב ביטויים, בלי ביצועים, בלי שום דבר. אז הלכנו להסתדרות. תנהלנו הסתדרות, הם לא עזרו לנו, אז בנינו למען. עתיקות זה דבר יפה, זה מדבר היסטוריה. אתה מסתכל על ההיסטוריה. אני עובד במחסן, אנחנו מסדרים את כל הממצאים. הממצאים, יש לנו חרסים, יש לנו אבנים,
יש לנו עצמות. אני מקווה לכל הילדים, הבחורים, האנשים, שיהיו בשלום, שיהיה להם עתיד טוב, שיהיו בריאים, שיהיו מבסוטים, שלא יהיה מלחמה. זה מה שאני רוצה. שמי עלא ח'טיב, אני נשוי, אבא לשתיים. אני גר בטירה ועובד בקו לעובד, אני מנהל את קו לעובד. משרדים שלנו בתל אביב. לפני זה ניהלתי את הבית ספר הדו-לשוני בירושלים. אני מאמין בערכי שוויון וערכים של חינוך לשוויון. זה בעיקר מה שהוביל אותי. זו הייתה חוויה מרתקת ומתקנת. את העוולות של המדינה. אפליה, חוסר שוויון, המרחק שבין שני הצדדים. בדו-לשוני אנשים חיים ביום-יום ביחד ונושמים ולומדים. את הכל ביחד, זה עבירה אחרת לגמרי. סיימתי את עבודתי בדו-לשוני, ואז חיפשתי עבודה, וגם חזרה לטירה, אז קו לעובד בתל אביב היה גם מאוד קרוב אליי לטירה. זה לא ארגון ערבי, כלומר, זה ארגון ישראלי לכל דבר, והמיעוט של העובדים בו הם ערבים, כלומר, זה לא ארגון שחיפש מנהל ערבי. זה שהם קלטו מנהל שהוא ערבי, זו תעודת הוקרה לקו לעובד, וזה גם מראה כמה שהארגון הוא שוויוני ומתקדם. אני כן נמצא במשרד ואני רואה אנשים שמחים שמקבלים את הזכויות שלהם רק לאחר שהגיעו אלינו, וזה קורה ממש יום-יום. וזאת עשייה שהיא עשיית צדק חברתי ממדרגה ראשונה, שכל רגע שאתה נמצא בארגון כזה, היא יכולה לתת סיפוק משמעותי ביותר. אני חושב שהיכרות ישירה היא הכלי הכי חשוב. המדינה בנתה הרבה חומות בינינו, בין העמים, בין האנשים השונים שנמצאים במדינה. צריך לפרוץ החומות האלה, להתקדם לקראת ולהכיר. כלומר, ברגע שמכירים, כל החומות נופלות ומוצאים מולם אנשים שהם לפחות דומים, אבל בהחלט שווים. לי קוראים אמין אבו פחר. אני יליד אילת, אני מבית של דייגים. הייתה לי תקופה שעזבתי את הדייג וחזרתי בתקופה האחרונה. זה היה המקצוע הראשון שלי בחיים. למדתי עד כיתה ח' אני בבית ספר. בים אני מילדות, מגיל קטן, כי האבא הוא דייג ויש לו ספינת דייג בחיפה. את האמת אני לא אכחיש, אמנם שהאבא הוא, כאילו יש בינינו איזושהי כעס והוא כועס עליי, אבל אני למדתי מהאבא. הכי הרבה שאפתי מהאבא. את המקצוע הזה הכי הרבה שאהבתי מהאבא, כי בתור ילד הייתי יוצא איתו. יש נתק משפחתי, סיפור משפחתי, וזה גם הנתק הזה גרם לי גם להתרחק מהספינת דייג שלו בחיפה. אני הכי אוהב בים, קודם כל, שאין תעסוקה עם בני אדם. אין, הבטחת לי ואמרת לי והבאת לי ולא הבאת לי. יש, אתה דייג, מה השם שולח לך, אתה מוכר במזומן. לא קרדיט, לא ישראכרט, אני כדרוזי, או כמוסלמי, או כנוצרי, או כיהודי, אצלי אין גוונות. אני שופט אותך במעשים שלך, לא בדת שלך. אתה מרגיש ואתה חש אחת לאחת, שכל הים הזה הוא לא שלך. ישנו אחד שנותן לך להתפרנס ממנו. אבו עפש אברהים, היישוב ואדי נעם. אני עובד תרכובות ברום, אני פנסיונר של תרכובות ברום היום, שזה מפעל כימי שהוא נמצא ברמת חובב. יש לי קשר של חברות עם העובדים, אנחנו בחגים מתראים, וגם בטיולי מפעל אנחנו מתראים מדי פעם, כי יש לנו טיול שנתי גם לפנסיונרים וגם לעובדים, אז יש יחסים טובים. אני פשוט לא מחזיק לו כבשים ולא זה, בגלל ש... זה קשה מאוד להחזיק, וזה בגלל ההתנכלויות. למשל, בדואי בשביל לגדל כבשים ובשביל לקבל אישור להעביר אותם מנקודה לנקודה, הוא צריך לעבור קורס. כאילו הבדואי לא יודע לטפל בכבשים. בן דוד שלי הוא גמלאי צהל. אחרי שהוא גמר מהצבא, הוא רצה לעשות משהו, משטיפת מכוניות ופנצ'ריה, ובאו והרסו אותה. זה, זה, זה משהו שכוונתו היא להתנכל לבדואים בחייהם כדי שהבדואים הסכימו להעביר אותם ליישובים שהם ממש עירוניים, ואני קורא להם בעצם מכלאות.
אני מקווה וכולי תקווה שיהיה יישוב כפרי שיקח אותנו לקדמה ויענה לנו על כל הבעיות שלנו מבחינת גם התקדמות וגם עוני. אנחנו מחפשים להיות יותר טובים ואני תקווה שהיישוב יענה על הדרישות שלנו. אני כאותר מוחמד מכפר דריג'ק, שזה בנגב ובדרום, בין ערק לבין שבע. בק למשפחה שמורחבת מ-13 נפשות. אני אקשיק, למדתי באוניברסיטת בן גוריון ספרות עברית ותקשורת. עובדת כמורה בבתי ספר גברי עברית, מורה לערבית, שזה דרך תוכנית יא סלאם, ערבית מדוברת, לכתות ה'-ו'. לפעמים אני נמצאת בכל מיני קונפלקטים מול התלמידים, שאפילו אין לי שום מענה להם, כי התשובה צריכה להיות ממש ממש מוגבלת. איזה שאלות? הם כל הערבים כמוך, הם ברמגן כל הערבים צולחים, כמו שאת סולחת, אם את אוהבת אותם או אותנו, למה הערבים עם כיסוי, למה הערבים עם הבנות, עם החיבגה ועם הניקב, למה כל מיני שאלות, וערבים, למה הערבים שונאים אותנו, למה אנחנו שונאים ערבים, כל השאלות שאפשר לשאול, הם שואלים יותר מזה. כשהייתה זקן, אני נאלצתי לקחת את התלמידים שלי למקלט, וכל זה צריך להיות בתוך שניות, במהירות. לקחתי אותם, ירדנו למקלט. אחד מהתלמידים שאל אותי, כאופתר, את נראית מפחדת. אמרתי לו, כן, בבקשה, אני מפחדת. זה מפחיד קצת, אבל לא בסדר, זה יבוא. הוא אמר לי, למה שתפחדי? את ערבייה, זה לא יפגע בך. ככה הייתי באלם וגם מופתעת מהשאלה. וראיתי שיש חשיבות לתשובה שלי, אז אמרתי לו, כן, אני מפחדת, ותדמיין לעצמך, אם עכשיו זה נופל בו, הוא יפגע בך ולא יפגע בי, זו כאפשרות, הגיוני. אז הוא אומר לי, לא, זה יפגע גם בך, ככה התשובה שלו הייתה. אמרתי לו, אז אני צריכה לפחד, זה מפחיד. אומר לי, אז חזר ושאל, נו, את גם מפחדת על הצד השני או עלינו, את אוהבת אותנו יותר או אותם? אמרתי לו, גם אתכם וגם אותם. אמר לי, אז איזה מסכנה, את מפחדת גם עלינו וגם עליהם. וממש התרגשתי מהתשובה הסופית שלו, שאני גם מפחדת עליהם וגם מפחדת עליהם, וזה נכון, זו המציאות שלנו, ערבי ישראל, במדינת ישראל. אני לא יכולה להתעלם מהצד ההוא וגם מהחיים האיומים היום-יום שלי, שאני עוברת עם אנשים שאני הכרתי, שאני אהבתי, שאני חברה שלהם, שאני גרה איתם, חיה איתם, אי אפשר גם להתעלם מהצד הזה. וזה גם ציוק של כל ערבי ישראל, אני ככה חושבת. קוראים לי קלרה טובאסי. אני גרה בירושלים, בשכונת ועד אל-ג'וז, שזה במזרח ירושלים. אני ממקור מרומניה, מבוכרסט. הגעתי לפה לפני 17 שנה, כתוך עולה חדשה. ואחרי 6 שנים הכרתי את בעלי, שהוא ממזרח ירושלים, והתאסלמתי. ומאז אני גרה שם איתו. אני ועד אל-ג'וז לא ממש אוהבת, כי שכונה מוזנחת, לא דומה למערב העיר. אין לנו שם אפילו גן ילדים, בתי ספר. הילדים שלי לומדים בדולישוני, בית ספר דולישוני שזה בשכונת פת. יש לי בן בגיל 16, כיתה י' או י"א, והבת שבגיל 10. הבת שלי יותר קשורה לוואד אל-ג'וז, לשכונה ולסביבה, אבל הבן שלי לא. הוא יותר, בוא נגיד, מעדיף את הצד השני של העיר. בשכונת וואד אל-ג'וז אין לו חברים, הוא לא רוצה להתקרב לאף ילד משם, הוא לא אוהב את הילדים, לא רוצה להיות כמוהם, זה מה שהוא אומר לי. הייתי רוצה שלא אצטרך לעלות על האוטו ולצאת לגן משחקים שזה בשכונה אחרת. אני הייתי רוצה ללכת סתם ברגל לגן משחקים
וגם ליהנות שם, שיהיה יותר, יותר פיתוח. אין פיתוח בוואד אל-ג'וז. כאילו זה בצד ואף אחד לא מסתכל שם. קוראים לי לבד אבו עפש, מיישוב ואדי אל-נעם. הכפר שלנו הוא הכפר הגדול ביותר מהכפרים הלא מוכרים. הילדים אליהם אין שום מה לעשות. בבית הספר, בזמן של הלימודים, יוצאים משעה 8 לבית הספר וחוזרים בשעה 3. אחרי 3 אליהם שום מסגרת. גם אם אתה רוצה לבנות איזה מתנס או משהו, מבנה שילכו לשחק שם, אי אפשר. כי בתי הספר עצמם לא, לא, לא מיועדים ללימודים. אין מסגנים, חום אדיר, חם בקיץ, קר בחורף. למרות שבג"ץ החליט שצריך לחבר בית הספר לרשת החשמל, הם חיברו אותם לגנרטורים. והמרחק של בית הספר מחברת החשמל הוא 500 מטר. הם לא נותנים חשמל. וזה רק על מנת ללחוץ על התושבים לעבור ליישוב סיגב שלום. כל ישראלי במדינת ישראל יכול לבחור את צורת המחיה שלו. יש אנשים שגרים בתל אביב, יש אנשים שגרים במושב, יש אנשים שגרים בקיבוצים, חוץ מהבדואים. רוצה לבנות, כולנו רוצים לבנות, לחיות במבנה קשיח, וגם עם חשמל, עם אספלט או כביש עד הבית. ולא לא רוצים ללכת נגיד לבאר שבע או לכפרים שהקימו. כי הם רוצים יישוב לפי צורת המחיה שלהם. אני לוריה דלי, מן כפר יסיף, בשמאל. בתעלם בביר סבע, בתעלם סיאסי, תסלות ועלי בניסע. עמרי 21 سنه. وحاليا بس بتعلم وبشتغل نادلي. اوكي بقدر اقول لك انه انا بالفاكولتي وين بتعلم انا الوحيد العربي بجيلي. فاليحس نفسه بين انك تكون عربي بين 150 واحد يهودي نفس اليحس بين انك انت تكون باقليه والدوله هي يهوديه. انه السنه الاولى كانت صعبه انه انا لحالي دائما اللغه مش كثير كانت منيحه ف انه كل شيء بالعربي كل شيء بالعبراني ولازم تجاوب بالعبراني ولازم تحكي ولازم يكون عندك لغه منيحه عشان يقدر يفهم فكان الشيء شوي صعب بس بعدين قربت منهم وعرفت كيف ممكن اكون اصحاب معهم وين بتعلم ما عنديش اصحاب عرب عندي اصحاب كل اليهود ما عنديش مشكله يعني ما عندي شيء بالعكس عندي كثير اصحاب يهود كنا عندنا العيله كلها شيوعيه جبهويه فانا بامن بالعيش المشترك بالدوك يوم بدولتين لشعبين وبما انه احنا موجودين عرب ويهود بالدوله فمفروض انه نتاقلم مع بعض نحاول نعيش مع بعض بسلام واحد على الاحاد هو بروجكت اللي باللقاءات بين طلاب عرب لبين طلاب يهود بيكون طالب عربي قاعد عقبال طالب واحد يهودي اللي هو بيكون في محادثه بين واحد على واحد اللي فيش فيها تاثير لاي طرف ثاني اسئله من اليوم يوم مثلا شو بيعني لك انك انت كعربي شو بيعني لك انك انت تتعلم بجامعه اسمها بنغوريون واليهود بالنسبة لهم هذا الإشي كتير طبيعي بس بالنسبة للعربي إنه لا بن غوريون هو المؤسس الدولة يتقبل البعض على إنه إحنا بني آدمين مش على إنه إحنا عرب ويهود أنا محمود أبو صالح أنا لمد هندسة خمريم سنة شلشيت أنا بين 24 ودمعات أنا بمقر من سخنين أنا مجيء من مشبخة مركبت من 6 أنشيم 2 أخيم وشتي أخيات تاومات أنا مجيء من بيت شو جام كذا داي مهورف وجام داي بايل מגיל קטן הייתי הולך לעוזר בחדש וגם כשהייתי אז בנעוריי בבית ספר הלכתי לבנק לברית הנוער הקומוניסטי ועכשיו אתה יודע זה תהליך שמתמשך לי ספציפית המעבר מסכנין לבאר שבע היה אפשר להגיד שהוא היה קצת יותר קל אני למדתי בבית ספר דו לשוני שלמדנו שם ערבים ויהודים ביחד בית ספר גליל אז ככה שמבחינת שפה או מבחינת להבין את התרבות של מי שמולי או של מי ששונה ממנה, היה לי יותר קל לעשות את זה. היה מקרה אחד ששבוע הספר שעושים כאן בקמפוס, אני פוגש קבוצה של כמה סטודנטיות יהודיות שפשוט מחזיקות בספרים ומעיינות בספרים. אחת מהן מחזיקה ספר שהוא של סופר ערבי, שכחתי את שמו, ואז מגיעה מישהי פשוט אומרת לה, עזבי איזה סופר ערבי, מה יש לך לקרוא בספר הזה? זה היה גזענות של
מבוססת על תרבות של לסנות התרבות של האחר, אפילו את השפה. זה אחד מסוגי הגזלות שכן היה לי קשה איתם. אני ממליץ על מה שהזכרת גם לפני, על הבית ספר הדו-לשוני, או על השיטת סגנון דו-לשונית. אני חושב שזה השיטה שבסוף אחד יכבד את השני, אחד יבין את השני. זה מתחיל מהדברים הקטנים של שפה, וזה פתח לתרבות, ופשוט לכבד אחר גם אם אתה לא מסכים איתו. אז בסוף אין פה מישהו שיכול לזרוק את השני לים או הפוך. אנחנו פשוט חייבים לחיות אחד ליד השני, ואני חושב שזה מתחיל בלימודים בגיל קטן. אני מנסור נסאסרה, אני נולדתי בכפר שנקרא תל אל-מלח, ואני היום מתגורר ברהט. אני למדתי תואר שלישי באנגליה, באקסטר וגם פוסט-דוקטורט. ואני לימדתי כמה שנים בלונדון. מיעוטים בכלל בעולם, אז חינוך הוא האתגר. ובסוף, למרות שלא הייתה מערכת חינוך מפותחת, בעצם ברהט יש הרבה סטודנטים שלמדו בחו"ל והצליחו. הרצון שלי והתמיכה של ההורים שלי בעצם הביאה לזה שהתחלתי ללמוד כאן באוניברסיטה בשבע, ב-98, ושם רק התחיל את הדרך, רק התחלתי את הדרך בעצם. כמובן, כולם שואלים את השאלה איך אפשר לעשות את המהלך הזה בעצם. אתה בעצם מגיע מהאוכלוסייה הכי מוחלשת בכלל בארץ, ואתה מגיע בעצם ללונדון. אני חושב שתהליך שאני עברתי אישית הוא תהליך ארוך. אני עבדתי קשה בשנים האחרונות, ואני קיבלתי תמיכה של ההורים. סיפור ההצלחה של ללמוד באחד האוניברסיטאות הכי טובות בכלל באנגליה, אני חושב שפתח את הדלת היום להרבה צעירים להגיע ללונדון. צעירים בכלל, אפילו חלקם מכפרים לא מוכרים. אני חושב הרגעים הכי מעניינים היו ברגע שאני קיבלתי זימון לדבר בפרלמנט הבריטי על המחקר וגם על המיעוט הערבי פלסטיני בישראל. הצעדים האלו נתנו לי הרבה כוח, שבאמת אפשר להגיע מאחד הכפרים הכי עניים בכלל בישראל. ואני חושב מהסיפור הזה אפשר בעצם לתת הרבה מוטיבציה לצעירים, שאם יש לך את האומץ ויש לך את הכוח, אפשר גם להגיע למקומות הכי טובים בעולם. אני מוחמד סורי מיפו, ידיד עכו, גדלתי פה ביפו, באנו משנת 53 ליפו, מאבא שלי זכרונו לברכה. ומי שהביא אותנו מפה, אחד הדייגים הוותיקים בנמל פה ביפו, שלא ידעו לעבוד בדייג עד בזמנו, והוא לימד אותם. עד היום אני בדייג, ואחרי זה בא הבן שלי, הוא לקח את המקצוע ממני והמשיך. עכשיו הילדים שלו, הנכדים כאילו, גם הולכים להיות דייגים. עכשיו אני בינתיים לא יוצא לדייג, אני עובד כרשתן, סופר לבן שלי את הרשתות, תיקונים, דברים כאלה. הדם שלנו נבנה בים, אי אפשר לה, כי אנחנו כמו דג, מוציאים אותו מהמים, מת. אותו דבר אנחנו. זה קודם כל אני מבקש מראש העיר אפילו, שיבוא פעם לביקור לדייגים, יישב איתם, נשמע אותם. כי הרבה חסר לנו דברים פה בנמל, הרבה מזיקים לנו, הרבה מחמירים לנו את הדברים האלה. כי מקשים יותר מדי. אני זוכר בשנת 67-68 היו יהודים פה, המון יהודים שהיו גרים פה ביפו. והיינו חיים יפה, יפה מאוד. בחודש רמדאן היינו כל, אפילו יהודי, ערבי, מוסלמי, נוצרי, הולכים, אוכלים ביחד בערב. אבל לא רואים את זה אנחנו, לא רואים את זה. Thank you.